יקרה, המכתב והציור היו נהדרים. כולם נהנים מהציור. האם ציירת ביד שמאל או ימין? החדר שלי. האם את מבינה? זו אני. יפה. האם את עוד זוכרת את השירים? גם אני שרה אותם. הנני כותבת מכתב זה לפני מותי, אבל אין אני יודעת בדיוק את היום בו אני וכל קרוביי נהרג. אם לא יקרה נס פתאומי, מכתבנו יגיע לידיכם כשאנחנו כבר לא נחיה. אבאלה, רחל, צ'ו, אהובים, זאת אני רגע. אהובים, מזמן לא היו לנו ידיעות מכם,